שלום, אני דורון. כלומר, זה לא אני כרגע בתמונה, זה חתול. תמיד אמרו לי שאי אפשר להרוויח כסף מתוכן אמיתי ברשת. שבאינטרנט הדברים היחידים שהולכים זה חתולים, הורדות פיראטיות וסקס. אבל מתוכן אמיתי, מלכתוב דברים ששווה לקרוא, אי אפשר לעשות כסף. ויכול להיות שהם צודקים. אתם מבינים? לי יש אתר, אין הדג. אולי שמעתם עליו? אתר קולנוע לאנשים שלא סובלים ביקורות קולנוע. זאת קהילה מגניבה ונהדרת של אנשים שאוהבים סרטים מכל הסוגים, גם כאלה וגם כאלה. להפעיל אתר עולה קצת כסף, אבל הרבה יותר מזה זה דורש זמן. אני מפעיל את האתר בזמן הפנוי שלי. פישלר! אתה שוב מבזבז זמן עם האתר הזה שלך? כן, אדוני, אבל שנייה אחת... פישלר, קח את זה ותכתוב לי 1000 מילה על דפי פייסבוק של פוליטיקאים. זה יכול לחכות עוד רגע אחד? אתה רוצה את ה-50 שקל האלו או לא? אוקיי. אז כמו שאמרתי, אני עושה את האתר בזמן הפנוי שלי. ולפעמים... פישלר! סליחה שנייה. העניין הוא שהפרנסה באה קודם, כי מה לעשות, כמו כולם אני צריך לשלם גם על דברים כמו שכר דירה או אוכל החתולות. אז כדי שיהיה לי רק קצת יותר זמן וחופש להשקיע באתר, אני עכשיו פונה אליכם. אם אתם אוהבים את עין הדג, או אם אתם פשוט מאמינים שתוכן איכותי יכול וצריך להתקיים ברשת, זאת ההזדמנות שלכם לעזור לי להוכיח שזה אפשרי. כל מה שאני צריך זה 1 מיליון או זה. גם זה בסדר. בתור התחלה.